עד אל בדיר, שהוא ראש עיריית כפר קאסם, דוקטור סמיר מחמיד, ראש עיריית אום אל-פחם, ופאיז אבו סהיבן, ראש עיריית רהט. שלום לכם. שלום וברכה. דוקטור סמיר מחמיד, אנחנו מדברים כל כך הרבה פעמים, גם כאן במסגרת הזאת, ובכל זאת נדמה שמשהו לא קורה. גם אומר כאן דוקטור אלימי, שמכיר טוב את הציבור הערבי. לא מספיק חודרים אליו, לא מספיק מדברים אליו. זה נכון, דוקטור מחמיד? תשמעי, דוקטור אלימי צודק, זה קורה, אבל זה לאט, וכנראה מאוחר מדי ומעט מדי. אנחנו מנסים לעשות ככל יכולתנו, בכל מה שקשור לחיסונים, לבדיקות. לצערי הרב, לפחות ביישוב שלי, אני מניח גם ביישובים אחרים, אנחנו במגמת עלייה. אמנם התחלנו מחיסונים של בדודים, היום יש חיסונים של עשרות, אני רוצה להגיע לחיסונים של מאות. למה זה לא קורה? למה זה לא קורה? למה הפחד בחברה הערבית הוא יותר גדול מהפחד בחברה הכללית? אז אני אגיד לך, אצלנו, לפחות ביישוב שלי, מרבית המבוגרים כבר מחוסנים. יש לי בעיה עם הצעירים. הצעירים אולי הם חיים באשליה שלי זה לא יקרה, או בגלל שכל התסמינים אצל הצעירים הם פחות חזקים מאשר אצל מבוגרים. יכול להיות ש... שזאת מה, זה גם הנושא של עצלנות ללכת ולעשות חיסונים. אני מקווה שעם לקראת פתיחת בתי הספר יהיה להם אינטרס, כי יש להם אינטרס כפול. אינטרס אחד, שהנה אני מתחסן, ואז הכיתות יהיו פתוחות באופן מלא. ודבר שני, מי שמתחסן לא צריך להיכנס לבידוד, ואז הוא מרוויח פעמיים. אז פאיז אבו סהיבן, ראינו אתמול תחנת חיסון ברהט, הייתה די ריקה. אומר דוקטור מחמיד, אנחנו מקווים, אבל הציבור הזה משלה את עצמו. איך בכל זאת אתה מביא את הצעירים וגם המבוגרים שעדיין לא התחסנו לאותן תחנות? צריך פשוט מאוד לעודד את האנשים להגיע לקבל חיסון, כי אין דרך אחרת. אנחנו עושים גם משתמשים במסגדים להסברה, אנחנו משתמשים גם במנהלי בתי הספר. פתחנו תחנה משותפת לכל הקופות, חוץ מקופת חולים כללית, שיש לה גם מוקד, יש לה מונופול פה בירת כמעט 85%, אז פתחנו מענה לכל התושבים. אנחנו גם השרים מגיעים, השר מאיר כהן מגיע היום לרהט, גם השר עיסאווי פריג' מגיע מחר גם לרהט, על מנת לעודד את התושבים, זה דבר מאוד טוב. אני גם מתחסן מחר עם השר עיסאווי פריג', על מנת לעבוד דוגמה לתושבים וגם לילדים. הסיסמה שלנו ברהט לא חוזרים, כן, אז הסיסמה שלנו ברהט, אנחנו לא חוזרים לבתי הספר בלי לקבל את החיסונים. אנחנו עושים מאמץ אדיר ולחץ אדיר על הורים של ילדים מעל גיל 12 על מנת לקבל חיסון. זה חשוב לנו מאוד, מגיעים לבתי הספר גם עם חיסון ולא רוצים ללמוד בזום. כי הזום לא עושה לנו תועלת בכלל, גם עושה לנו אלימות עם כל הצער בתוך המשפחה. כן, לגמרי, לגמרי. בעיות שאנחנו כולנו מכירים. עדל בדיר, מה קורה אצלכם בכפר קאסם? ואיך, אתה יודע, חוץ מתחנות חיסון וחוץ משרים מהממשלה שבאים, איך מושכים את הצעירים האלה להתחסן? זאת אומרת, איך עונים להם לעצלנות או לאשליות או מה שזה לא יהיה, לפחדים? קודם כל, חשוב לציין שהתמונה אינה קודרת, כמו שצוין, ודוקטור... איך קוראים לו, אמיר, כן. שציין, התמונה לא כפי שצויר. הפער היום בין המתחסנים בחברה הערבית לממוצע הארצי לא כל כך גדול. אני מניח שכמו שבכפר קאסם 74% מעל גיל 12 הם מחוסנים, אני בטוח שכמעט ברוב הרשויות הערביות זה אותו ממוצע. המוצא הארצי בערך 80 ומשהו, זה לא פער גדול. דוקטור אלימי טוען שזה לא נכון. אני מסתמך על נתונים. הנתונים, הסתכלתי לפני כמה דקות בכפר קאסם 74. רק בכפר קאסם, נכון. ואני בטוח ש... אז יכול להיות שאתם חריגים, אז אתה יודע מה, אולי באמצעותך ראשי רשויות האחרים יוכלו ליישם מה שאתה עשית. איך אתה, מה אתה עשית שאחרים לא עשו? אני, קודם כל, אני בטוח שכל ראשי הרשויות הערביות נטו באותה דרך, ורמת החיסון עלתה. דווקא אני, בגל הרביעי, הרשויות הערביות היו יותר מוכנות ונכונות. נכון, עם, אפילו בלי תקציבים, תקציבים שהבטיחו לנו גם במשרד הפנים, גם במקומות אחרים, לא הגיעו בכל זאת, אנחנו עמדנו במשימה. יש קריאה לצעירים, נכון, נשאר לנו
פער קטן בצעירים, והדרך רק לחסן בבתי הספר. עשינו כמה מבצעים בתוך בתי הספר עם עידוד, למשל פרסים של טאבלטים ודברים כאלה, עם עידוד של הצעירים. מה לעשות? צריך לעודד את הצעירים, או להגיע כאילו, להגיע לצעירים לבתי הספר כדי לחסן אותם. כן. זו הדרך היחידה כדי למשוך אותם. אתה אומר חיסונים בבתי ספר, מעניין מאוד. טוב, עוד נמשיך לדבר על זה גם בפאנל שלנו באולפן, אבל אני רוצה לדבר איתכם על עוד נושא, כי ננצל את זה שיש לנו שלושה רשויות בחברה הערבית איתנו השידור. אתמול מקרה רצח באמת מזעזע. שר ישמעיל שנרצח בדם קר. אני רוצה לשאול אותך, דוקטור סמיר מחמיד. ממשלה חדשה, שר לביטחון פנים חדש, אומרים לנו יש תקציבים. עוד מעט נדבר עם חברת הכנסת זועבי ממרץ, שאומרת, זה עולם אחר. אבל זה לא באמת נראה ככה. תשמעי, בסיכומו של יום אנחנו מדברים על עובדות. בעובדה, אנחנו איבדנו איש יקר אתמול. הוא היה אמור להיות אצלי יום ראשון, סהר זכרונו לברכה. תשמעי, ונטל הוכחה, אני אתמול אמרתי למי שצריך להגיד, נטל הוכחה הוא על משטרת ישראל ועל העושים במלאכה. לצערי הרב, אחוז במספר הפענוחים בחברה הערבית שואף לאפס לעומת מה שקורה בחברה היהודית. לכן צריך לעשות מעשה. אנחנו מרגישים, רואים שיש שיח אחר, יש רמה אחרת של שיח, שיח של אנשים שמדברים ומקשיבים אחד לשני. גם לגבי התוכניות שהולכים להיבנות, אני רואה שגם יש נכונות לשמוע אותנו כראשי רשויות, כוועד ראשי רשויות, יותר מאשר בעבר. אני מקווה באמת שלפחות הטביעת האצבע שלנו כראשי רשויות תהיה בתוכנית, תטויית התוכנית. אם אנחנו מדברים על 2.5 מיליארד, אנחנו מדברים על 1.5 מיליארד שילכו לכל הנושא הביטחוני, הנושא המשטרתי, ומיליארד אחד ילך לנושא החברתי, חינוכי, רווחתי. אני מקווה שלפחות בשני המקומות יהיה לנו טביעת אצבע ויקשיבו לנו לפחות כפי שהם מצהירים. עדל בדיר, אתה מרגיש שמשהו השתנה באמת בממשלת השינוי, או שעולם כמנהגו נוהג ואין כרגע מענה לבעיה הזאת? קודם כל היה אובדן קשה, ולי אישית אני הכרתי אותו, חבר שהכרתי אותו כבר מלפני 7 שנים, כשהיה עוזר השר, שר הפנים, גדעון סער, ויד ימינו לפני 7 שנים, הראשון שהכרתי אותו במשרדי הממשלה, והייתה בינינו קשר רציף, אני יכול להגיד, ובמשך 7 שנים. רק לפני שבועיים היה אצלי במשרד בכפר קאסם אובדן לכל החברה הערבית, וזה מה שהתרענו כל הזמן, שזה יכול להגיע לכל מקום. זה יגיע לנשי ציבור, זה יגיע לנבחרי ציבור ברשויות המקומיות, והנה, זה יגיע לפקידים במשרדי הממשלה. מצד שני, אני תמיד צריך לקוות, ואני, יש לי תקווה שכן, דברים ישתנו. הקמת היחידה הזאת של סייף, ושיתוף הציבור הערבי וראשי רשויות, גם בהכנת התוכניות, שלקחו גם חלק נכבד מהתוכניות שהכינו ראשי רשויות, הוועד ראשי רשויות הערביות. אני מקווה, איך שאמר חברי סמיר, נטל ההוכחה על הממשלה ועל המשטרה, כן, כדי להוכיח שאין דברים משתנים. ואנחנו מקווים שככל שיהיו רוצחים מאחורי סורג ובריח, ככה נמנע את האסון ואת הרצח הבא. לגמרי. תודה רבה לכם, רבותיי, על הדברים האלה, בשני הנושאים החשובים כרגע שמונחים על השולחן שלכם. תודה רבה. תודה רבה לכם.